שלום, אורות, קי"ב, דיבור המתחיל מזה. מזה החל אותו הזיווג המשונה. מה זה מזה? מן הירידה, מן הכלליות אל הפרטיות. כלליות הכוונה ממלכת כהנים לא יתקדם. פרטיות הכוונה יהודי ירושלים, כמובן מתוך ממלכת כהנים לא יתקדם. ודאי שכל יהודי הוא ירא שמיים לעילא ולעילא. על כל פנים, ההפך אינו נכון. עכשיו, כאשר אנחנו עסוקים בממלכת כהנים וגוי קדוש, מה שנבחר ידי אלוקים, שאור השם מאיר את כל ההוויה, אין לנו מתחרים בזה. כי אצל הגויים זה לא שייך. הגויים לא יכולים לבנות ממלכת כהנים וגוי קדוש. הם לא בנויים בשביל זה. רק אנחנו בנויים בשביל זה, כמו שהיינו בהתחלה, מיסוד אברהם, אבינו, לאבות, לאמהות, בסגולה הנשמתית של האומה. לאומה יש עם, לפרט יש עם, לאומה יש עם. אנחנו יכולים, הם לא יכולים. לעתיד לבוא, כן, אבל אנחנו מדברים פה, לא לעתיד לבוא. מדברים על יום. זה החידוש. ושכר לגוי גדול. עד אברהם אבינו היו אנשים גדולים, היו נביאים, אבל לא היה, לא הייתה משימה של גוי גדול. אברהם אבינו מהפכה, ושכר לגוי גדול. מה זה גוי גדול? זה מוסבר בספר דברים פרק א', ומי גוי גדול אשר אלוהים קרובים אליו ככל הקוראים אליו. תפילה. ומי גוי גדול אשר לא חוקים טובים וצדיקים. תורה. גוי גדול זה גוי שמלא דבקות אלוקית, הגוי, ומלא תורה, הגוי. לכן אין בזה שותפות איתה. אבל מהרגע שעברנו להיות דעת של הפרט, דעת של הפרט, יש גם אצל הגויים, בוודאי, גם גוי פרטי, הוא צריך להיות צדיק, שבע מצוות בני נוער, למד עליו מצוות בני נוער. יש גם חסידי אומות העולם, צדיקי אומות העולם. יכול להיות גם רוח הקודש אצל אומות העולם. נבואה לא, בהתחלה כן, בהתחלה לא, אבל רוח הקודש כן. אז יוצא שזה כביכול משהו משותף. תיקון הפרט, תיקון הפרט. הגויים ראו
איך אנחנו עושים בתיקון הפרט. וזה מצב. חן ביניהם, הם ראו את היהודים, השכנים, בגלות, בכל מיני מקומות, בארץ. יהודים, מלא שמיים, צדיקים, ואנחנו רוצים להיות כמותם. אז מה הבעיה? תתגיירו. לא, אנחנו לא רוצים להתגייר. אנחנו רוצים זיווג. אנחנו רוצים חיבור. אנחנו רוצים לקחת מהם מה שמתאים לנו ולשאיר לעצמנו מה שמתאים לנו. זה הסיבוב המשונה. שמה שמתאים להם ולא מוצא חן ביניהם שיש בתורה, זה לא שיש כובע כזה ולא כובע כזה, אלא שהתורה שוללת רשות והם רוצים רשות. אז אם הם רוצים רשות, איך הם רוצים דת? תגיד, אתה חי על הירח, אם אתה אתה לא יודע שיש אנשים דתיים מתלהבים והם רשעים? למה לא? אתמול סבא שלי הוא הטריד אותי ואת אחיותיי ואת בנות דודות שלי ואת הבנות שלו, והוא ממשיך והוא עושה סיום ש"ס. אני לא רוצה ללכת. נו, בוודאי, למה? למה לא? ככה הוא ברברי, מרושע, וגם מתלהב ולומד גמרות. אלא שאצלנו זה לא הולך דבר כזה. מי שעושה דבר כזה מגלגלים אותו לכל המדרגות. אבל הגויים בנו דת שזה אפשרי גם וגם. זה הזיווג המשונה. מזה החל אותו הזיווג המשונה, כלומר הנצרות, שאי אפשר שיעלה יפה, כי זה חתונה בין שני גורמים שבכל זאת סוכר. זה אתה לא יכול להציק לילדות וללמוד גמור, אבל עובדה שהוא עושה. בסוף זה מתפוצץ של הדתות הקיימות בעמי הקולטורה שבזמננו. מי זה עמי הקולטורה שבזמננו? המערב, לא האסלאם. האסלאם הם היו עמי הקולטורה בעבר, היו עם קולטורה, עם תרבות הרבה הרבה יותר גבוהה מהמערב, אבל שבזמננו לא. כבר 400 שנה המוסלמים דורכים על המקום. הם לא יודעים לעשות כלום. הם אפס. ספרים, ספרי מדע באנגלית המתורגמים בערבית, זה פחות מספרי מדע באנגלית מתורגמים לספרדית. וספרדית זה מדינה כושלת, הם עוד יותר כושלים.
תנטוס, הם לא יודעים לעשות כלום. לא כולם. הרי יש 1,300,000,000 מוסלמים, אז יש בתוכם גם אנשים רציניים וטובים ויקרים ואידיאליסטים ומשכילים בוודאי. מתוך מיליון, גם אם יש אחוז אחד, כבר הגענו ל-13 מיליון. אבל סך הכל, וכמובן אלה מאוד מאוד מצטערים מן המצב, לפעמים הם לא מעיזים לומר את זה בכל הרם, לפעמים הם אומרים, פעם בא לפה שייך בשביל תוכנית הרדיו, הוא שאל אותי שאלות, שאלתי אותי שאלות, כן, הוא אוהב את ישראל, הוא לא, הוא נגד ג'יהאד, ג'יהאד זה לא ג'יהאד, בנשק זה לחנך, הוא דיבר דברים מאוד מאוד יפים. בדקתי, חקרתי, הוא באמת חושב כך, כמובן הוא שקרן, כי באסלאם ג'יהאד זה ג'יהאד, זה לא... זה פירוש שלא לא אמיתי, אבל לא משנה. הוא כזה, כן, אדם טוב, נחמד, וזה... אבל זה לא הכיוון, סך הכל. הם לא עמי הקולטורה של זמנו. עמי הקולטורה זה המערב, יש שם דת קתולית, דת פרוטסטנטית, דת יוונית אורתודוקסית ועוד סוג, ויש הרבה סוגים, הם 2 מיליארד, אז יש להם גם זרמים חלקים מיוחדים, כלומר מסוימים של אור האלוקי של היהדות לקחו מאיתנו בצורה מטושטשת ונדאכת ממקורה, תשתשו, גלבלו, תשתשו, שינו, דאחו, דרסו לעומת המקור. כלומר, יהדות מטושטשת, מזויפת, פלוס על יסוד הרעיון האלילי. ומה זה הרעיון אלילי? יש כמה אלים. לנוצרים יש 3 אלים. האב, הבן ורוח הקודש. סוד השילוש. הבן הוא האל, האל הוא הבן. הם מתפללים לבן. זה רעיון אלילי. וכל זו עמת הברבריות של גבר. זה לא רק טעות מחשבית, אמונית, זה גם ברבריות, רשות. הנוצרים הם אנשים רעים, הם רוצרים, מתעלמים. מצד המשפיעים העסקנים שנקרו מבית חייהם, מי עשה את הזיווג הזה? המשפיעים. כלומר, אבות הנצרים. זה לא נוצר ביום אחד, זה תהליך ארוך, כמה מאות שנים. העסקנים. לא, חלק לא היו מעמיקים גדולים, אבל עסקנים, לא גנו, שנקרו מבית חיים. כלומר, יהודים שיצאו החוצה. כופרים. כופרים זה לא בעיה. מינים. כלומר, הם נהפכו למין אחר. שהם מק מקבילים אלילות, הכוונה שיש כמה אלים, אז אמרתי 3,
שתיהם נעקרו מבית חייהם. כופר, דרכת המלשינים, זה לא על הכופר. הכופר הוא יהודי. הוא יהודי שמחולקל, אבל הוא יהודי. הנוצרים הם מינים, הכוונה מין אחר. הם יצאו מן היד. הם יצאו מעם ישראל. יש בזוהר משל, כי במשנה ברכות פרק ה', אפילו נחש כרוך על הקיבו לא יפסיק, לא יקרה כלום, רלקס, תגמור 18, הקרב יפסיק. ככה משנה. אז בזוהר יש על זה דרוש. נחש זה יצר הרע. יהודים עלי יצר הרע. יצר הרע מעשי, יצר הרע מחשבי. לא יפסיק. זה לא מפסיק את הקשר שלו עם ישראל. הקרב, הקר, בית. פה נזכרתי בגלל שהבאתי נעקרו מבית. הוא עקר את עצמו מן הבית, מעם ישראל, יפסיק, גמרנו, הוא כבר לא. אז יש בלבול בין המינים בפיקורסים. יש יהודים, חרדים אומרים, הפיקורסים הם לא יהודים. זה נכון שלפעמים זה כתוב, אבל היה כתוב מינים, והצנזורה שיבשה. הכוונה למינים, לא לפיקורסים, ולא אותו דבר. על המלשים אל תתגבר בזה, זה מיסיונר. גם אם יש יהודי והוא מיסיונר של כפירה, זה רב אמר, אבל הוא בפנים, אבל הם בחוץ. הם התמוטטו מן הקשר עם הניסיון. אין יותר עם ישראל, או הם עכשיו עם ישראל. הנוצרים, הם אומרים, הם ורוס ישראל. ורוס הכוונה אמיתי, כמו באנגלית, ורי. יש יהודים נוצרים. מה זה יהודים נוצרים? שמאמינים ב... מה זה הכוונה? זה המינים. של היום גם? כן. יהודים נוצרים. זה סתירה במילים, אפשר להיות. אפשר להיות יהודי בלגי, יהודי אנגלי, אפשר להיות יהודי נוצרי. לכן, הם נעקרו מבית חייהם. הם עזבו את עם ישראל. ולקחו מהתורה חלקים. ככה נוסדה הנצרות. זה נוצרי. תראה, גם יהודי שמלשין, זה חמור מאוד. כתוב שיש לו דין רודף. והורגים אותו. גם אם הוא מלשין על כסף, כי הגויים תופסים אותו על כסף, יכולים בסוף להוציא אותו להורג. היה כזה מלשין. באליסנה. והוא בא להתפלל ביום הכיפורים. אמר עריף בבית הכנסת לקחת אבנים ולסקול אותו. באמצע בית הכנסת ביום הכיפורים.
והיה מויסר, מוסר, מסר ילדים לצבא הרוסי וזה, כולם ילדים פחדים. הרב לא פחד, לקח כמה חבר'ה צעירים, קחו שק תפוחי אדמה גדול, והוא היה בא להתפלל. התפלל 18 בעיניים סגורות. באו, הורידו עליו את השק, שמו אבנים, קשרו את השק, זרקו למים. נגמר. אחר כך שילמו פיצויים על האלמנה, מה היה שם. ובלילה בא מוסר לרב, אמר, אני מקבל עליי את הדין, היה מגיע לי. אבל למה באמצע 18? הפסק. נכון, עדיין, אם יש מוסר. הוא בוגד. במלחמת השחרור הוציאו להורג קצין שבגד. בסוף התברר שטעו לא יודע. סתם, אחרי פשע. אבל המלשינים זה הנושא. נעקרו מבית חייהם. הם לא שייכים לעם ישראל. טוב, עיין בפירושים. אבל הכל זה חוזר עליהם. שובר אויבים מאחני הזידים, הספרדים מאמינים מאחני הזידים. יוצא לעם ישראל, זה אומר אין תשובה? זה שאלה אחרת. כרגע הוא לא עם ישראל. אפשר לעשות תשובה. אין דבר שעומד לפני התשובה. אבל זה לא פשוט. כתוב על זה בגמרא. כל באיה לא ישובו. באופן פשוט הוא לא יחזור. היו נוצרים שגויים, שהתגיירו. זה נדיר, אבל היו. אחד הוא כתב ספר, נס שיבת ציון, ראיתם? לבני, הרב לבני. ספר מופלא, נס שיבת ציון. הוא היה כומר, הוא התגייר. בארגון יד אחים. אחד מהבחורים, הוא כבר לא בחור, הוא מדבר. הוא היה כומר, הוא התגייר. זה נדיר, אבל זה קורה. אפילו כמרים. ואברהם בן אברהם פוטוצקי. מפורסם, בזמן הגר"א, שהתגייר. אפשר לעשות תשובה. על כל פנים, המשפיעים, ומצד המקבלים. מי זה המקבלים? העניים עצמם. בהתחלה הנצרות רצתה לפעול על עם ישראל, אבל עם ישראל לא רצה. זה לא יהודים צדיקים, יהודים לא צדיקים, אבל לא זה. יש בדיחה, אבא אתאיסט אומר לבן שלו, אתה הלכת להרצאה של כומר נוצרי? תגיד את מדורף. הם מאמינים שיש שלושה אלוהים. ולנו ביהדות יש אחד ואנחנו כופרים בו. נכון, כופר כופר, אבל לא זה. אז הם פנו אל הגויים. שהטבע האלילי הוא יותר קרוב להרגשתם. בסוד הרגשתם הלאומית והחברתית. הגויים יש להם הרגשה אלילית. כלומר, למה העמים הם אלילים?
הם לא נורמליים. חבר'ה, אתם לא נורמליים. מה זה כל השטויות של הנצרות? כמו שאומר מלך הכוזר, אין בזה שום שכל, שום דם. זה דת מוזרה. אבל זה קרוב להרגשתם. אנשים מתנהגים הרבה על פי רגש. ופה מדובר לא בהרגשה אישית, אלא הרגשה לאומית וחברתית, ארגון החברה. ולכן, לעמים, הדייסה הזאת של הנצרות התאימה. עובדה שיש 2 מיליארד. כלומר, יש אלילות ויש יהדות. השיא של האלילות, כמובן, הכי משוכלל וכו' וכו', זה אלילות יוון. מכירים חנוכה בזה. יווניות ויהדות. אחד מן מאבות הכנסייה, אז, בשנים הראשונות, איך קראו להם, בנאום מפורסם, אין יותר יהודים, אין יותר יוונים. יש עכשיו דייסה, יהודי יווני, יווני יהודי. ולכן זה קרוב להרגשתם. אז הם לא... זה יתאים להם. ככה הם יכולים להישאר אליליים, ומצד שני, יש דברים יפים ביהדות. עם שינויים לוקחים. זה הנצרות. אלילות מבחוץ, אלילות מבפנים, יהדות מבחוץ, מעורבב, זיווג משונה. למה האלילות יותר קרובה להרגשתם הלאומית והחברתית? כי לא אותם. הקים אותנו, נשא השם על כנפי נשרים, להיות לו לעם נחלה כיום הזה. הם לא נבראו ככה. מה שאנחנו לא מיוחד, השם ברא את העם הזה. אז אם השם ברא, זה כבר החופשי. ודיברנו היום. חמישי בלילה. הבחירה החופשית היא להיות נאמנים לטבע הלאומי שלנו או לבגוד בו. אבל את הטבע הלאומי אי אפשר לשנות. כמו שאדם יכול להחליט אם הוא מתנהג כמו אדם או כמו בהמה. אבל הוא לא יכול להחליט להיות בהמה ולהיות ציפור. זה לא יכול לשנות. אדם יכול להחליט אם יתנהג כמו איש או כמו אישה, אבל לא יכול להחליט שהוא לא. כן. לא אותם, קים אותנו, נשא השם על כנפי נשרים, להיות לו לעם נחלה כיום הזה. יש הרבה עמים בעולם, והעם הזה הוא עם נחלה. ומתוך העם הזה נחלה, תבוא ברכה, ובוא זמנה, לכל המין האנושי. עלינו לשבר, עלינו הכל, את הגן עולם, אחים שמיים. וענבי גפן, בענבי הסנה, הוא דבר כאור, ואינו מתקבל. זה כתוב הגמרא, פסחים ע"ד עמוד א', לגבי חתונה.
של עם הארץ. עם הארץ שם בגמרא, זה לא אחד שלא למען. זה אדם פראי, רוצח. אתה נוסע בעגלה עם הארץ, בתחנה הראשונה תרד לזה תירוץ. אל תיתן ביתך למארץ. הוא יערוס אותה. הוא דורס ובועל, דורס ובועל. אז איפה ניקח גם הפסוק הזה באופן יותר יסודי? ענבי הגפן, בענבי הגפן, פה זה ענבי הסנה, בענבי הגפן. ואי אפשר לעשות שידוך כזה. ולכן הגויים טוב, ישראל ותחייתו, כל הפרקים הראשונים מדברים על זה. תסתכלו למשל בעמוד כף ג', שורה ראשונה, לא תוכל הגויות להכיל בלב הערל את השקפת העולם האלוקית העליונה שלנו בכל זוהרה שהיא השלנו, קושרת שמיים וארץ, גוף ונשמה, אמונה ומעשה, ציור מפנים, אישיות וחברה, עולם הזה ועולם הבא, הוויית עולמים בראשיתם וגורלם באחריתם, רוממות עול מעד, שמחת שמיים וארץ וכל סובעם, במחיית שם ושאר וכל צל אלילי אצלנו, בהתאר גם שפל דרגת העולמים מזו עמותיו, והתיישר גם העקומיות היותר מעובדת ומלבבת יחד עם כל הסילוף גם יותר קטן וקל, ואור יזרח לישרים. והעולם הגויי לא ככה, הוא מורכב, מחולק, אין אחדות לגוף עם הנשמה, אין חיבור והתבזגות פנימית, חוניות העולם גשמותו, אין קשר פנימי עם מעשים ורחשי הנפש. השיתוף הוא להם לתתה תכלית העלייה. יש לכבוב לפני זריחת אורם של ישראל, אבל כמה אומלל הוא העולם שהרישה בחשיכה הזאת מרימה בראש והיא מתאמרת למבחר מייבב. כמה אוצרות רשע כלולים תחת השקר נורא ביום זה, שיש לו תלפי חזיר המתפשטות לאין כל עובר למור, ראו שאני טהור. החזיר יש לו סימן חיצוני של טהרה, כי הוא מפריס פרסה, אבל סימן פנימי תמה, כי הוא לא מלא גרה. אז חזר אומרים, הוא פושט תלפה ואומר אני קשר. וכמה אומללים הם הרעיונות השופים מתוך העולם הטהור והאמיתי של שפר זו המאחורה זו, כמה אור צריכים להרבות לגול את האורה מאורות נפילי המחשכים. כלומר, כדי להציל את המערב, את הנצרות, אנחנו לא יודעים איך לעשות את זה, אבל הם יגלו גולת עולמים בגולת גוי קדוש, כשאנחנו נגאל גם הם יגאלו. זה היה רב גדול וכבר חסידי, גאון, הרב כחול. כשהוא ראה את דברי הרב קוק, הוא אמר, אף פעם לא היה דבר כזה. רואים, הוא מדבר ברוח הקודש. אבל בעברית ספרותית כל כך יפה, הרוח הקודש שלו
זורם דרך העברית הזה. זה לא יאמן. גם רוח הקודש זה לא יאמן. גם עברית ספרותית כזאת זה לא יאמן. אמר ביאליק, אני כותב יותר יפה מהרב קוק. נו. אבל ככה הוא אמר. אבל עד שאני כותב, אני לוקח דף, וכותב ומוחק, וכותב ומוחק, וכותב ומוחק. והרב קוק, זורם לו ככה. דפים אחרי דפים, דפים על גבי דפים. זה אני לא יכול. זה לגבי הסגנון הספרותי. והתוכן ורוח הקודש. כשהרב צבי יהודה הוציא לאור עולת ריאה, כותרת, פירוש של הסידור, אמר רב חול, זה לא פירוש של הסידור. פירוש של הסידור, אדם יש לו סידור, תלמיד חכם, כותב פירוש. זה התפילה של הרב קוק עולת ריאה. זה מה שהוא התפלל. לא לכתב פירוש, ביקורת על הרב צבי יהודה. זה מה שהוא התפלל, מה שזרם בתוכו. כשהוא אמר, אדון עולם, כל זה היה בתוכו. אשר מלאך, וטרם כל. זה מתוך רוח הקודש. יש חושבים שרוח הקודש זה הרב, כן. אני מכיר בחורה, כן. אז להתרתן או לא, כן. קוראים לה רינה ולין שלמה, כן. יעלה 300 שקל, כן. זה שטויות, אבל רוח הקודש זה אור אלוקי שמדבר מתוך נשמתו של האדם. דברים עליונים וכו' וכו'. הקיצור, למה הזכרתי את זה? כי שם ופה ובכל מקום רואים את ה... גם את הסגנון המופלא וגם את רוח הקודש. אז רגע, המקור שלו זה רוח הקודש או זה ספרים? זה רוח הקודש. אבל המקור של רוח הקודש זה ספרים. אדם לא מגיע לרוח הקודש ככה, אלא לומד, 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 לומד. גם האריזה לא הגיעה לרוח הקודש ככה. הסתגר בתוך בקתה 10 שנים ולמד. ואז לאט לאט ברוח הקודש. רוח הקודש זה מעל מה שכתוב בספרים. אבל מה שכתוב בספרים משמש מסילה. נגיד יש נהר, צריך שיהיה לו ערוץ. אם אין לו ערוץ, יהיה לך שיטפון. קטסטרופה, אנשים יטבעו וזה, כמו שאמרו בארץ, טבעו וזה. אז צריך ערוץ. אדם הוא לומד, לומד, לומד. אז יש לו ערוצים. חק הרוח הקודש, זה מתפרץ לתוך הערוצים. אבל מה שזורם בערוצים זה יותר מהערוצים עצמם. אז אדם הוא לומד הרבה מאוד, לאט לאט מתחילה הרוח הקודש לקשקש כמו זוג והמון דברים. שמשון ותאכל רוח השם, רוח השם לפעמו כמו זוג, נידן ותשתעול. כלומר שמשון שבר את הראש, אמר זה לא יכול להיות. אנחנו כבר 300 שנה בארץ תחת שלטון פלישתים, זה לא יכול להיות. אני לא אומר שזה לא גאולה, אני לא אומר כלום, אבל זה לא יכול להמשיך ככה. הפלישתים זה מדינה פלישתית, וליהודים יש איים, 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 איים פה. לפעמים כשזה עובר כל גבול,
מתאספים, יוצאים לקרב, קרב קטן וחוזרים, מיליציה. מיליציה של מתנחלים. אבל זה לא יכול להיות. גרילה, גרילה של ההגנה. מה נעשה? הוא מתהלך ושובר את הראש, מה לעשות? הוא היה ראש הסנהדרין. הוא לא היה אחד סתם. הוא שובר את הראש, מה לעשות? ותחל רוח השם לפעמו. תוכנית גאונית של שמשון. של אדם אחד, אחד. והוא החל להושיע את ישראל. הוא החל. הוא יכול לבד. אין לו צבא, אין לו כלום. ילדים שלי, למה צהל לא עזר לשמשון? לא היה צהל. כששאול הקים צבא, זה היה צבא בלי נשק. לא היה לנו נשק. היה נשק רק לשאול וליונתן. הפלישתים ירשו בשביל כבוד. לא נתנו לנו לייצר נשק, לא נתנו לפלוח מסגריה. כי ידעו, יש מסגריה מאחור הנשק. שמגר בננת, הוא ניהל מלחמה עם מלמד הבקר. זה מקל עם שפיץ ברזל קטן בקצה. אחר כך יונתן עשה השלמת ציוד. ראה גדוד אויב, אמר, קוקו. אז הם באו במקום צר, כל מי שעבר, טיפול אישי. הרג אותו נשק, הרג אותו נשק. זה היה הסליק הראשון שיונתן עשה. והוא שבר את הראש, הוא שבר את הראש, ניתח מתוך תורה, מתוך קדושה, מתוך ספרים. מה קורה בעם ישראל מאות שנים, איך אפשר לחלץ? אמנם הוא עוד לא הקים מדינה, אבל... ותשקוט הארץ 40 שנה והוא הרג יותר אנשים במותו מאשר בכל חייו, כל שר נפלישתים, הכל הכל. אז רוח השם שהייתה מפעמת בו, זה מתוך המסירות העצומה למצוא פתרון. אמא שלו אמרה לו, אתה תהיה נזיר ואתה תאחל להושיע את ישראל. תודה רבה אמא, זה יפה מאוד. כל אמא אומרת, הבן שלי, זה מרגש מאוד, אבל זה לא מספיק. מה ההבדל בין חוכמה אלוקית, רוח הקודש, נבואה, מה זה? רגש, דמיון, שכל, רוח הקודש, נבואה, נבואת משה רבינו. נבואת אדם הראשון, נבואה שאחר תחיית המתים. שמונה מדרגות. ובתוך כל מדרגה יש גם הרבה מדרגות. נביא בית ראשון, נביא בית שני. שכל. יש הרבה מדרגות בשכל. יש שכל ישר, מה שנקרא דרך עץ קדמה לתורה. יש שכל של תורה, יש שכל של תורה של לא יודע מי, של הרב צרויה, יש שכל של תורה של הנודע ביהודה. זה לא אותו דבר. לא לומר לנודע ביהודה מה שאמרתי עכשיו, שהוא ענב. הקיצור, יש הרבה מדרגות בשכל של תורה. הקיצור, אבל רוח הקודש זה מעל. זה מעל השכל. זה משהו מופיע ממורמים. יש הבדל בין נביאים וכתובים. נביאים זה נבואה, כתובים זה רוח הקודש. ודוד הוא בין שתי עולמות. לפעמים יש אותו מזמור בכתובים ובנביאים. אחד הוא אמר בנבואה, אחד הוא אמר בנבואה הקודש.
אותם המילים בערך. מזמור לדוד, לדוד מזמור. האם דוד, דוד, דוד. ואז בא לו מזמור. או מזמור, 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 מזמור. ואז בא לדוד. דוד מזמור, מזמור לדוד. זה אותו דוד, לפעמים רוח הקודש, לפעמים נבואה. אבל זה לא הנושא שלנו. רק הסברנו שהמקורות זה רוח הקודש. אבל רוח הקודש בנוי על לימודים עצומים ודירים. גם המסגרת לרוח הקודש שחל על זה. זה היה בסוגריים. הערה, איך קוראים לזה? מתודולוגית. כן. על המקורות של הרב קוק. טוב.